בזכות רבנו אריזה על הקדוש, תגן עלינו. אמן. היה סיפור מאוד מרגש על שרבי חיים ויטל, כל כך היה קשור בעבותות אהבה ונפש לרבנו אריזה, שהוא כותב עליו שהוא ידע את כל הסודות שבבריאה, ואת כל סודות העצים והחיות והדקלים והעופות והשמיים והמלאכים, ואליהו נביא זכרו לטוב נגלה אליו ודיבר עמו פה אל פה, וזכרה לחוכמה גדולה וגלויה, והיה יודע כל הנבראים כולם וכל מחשבותיהם ואשר עתידים לעשות וכל מה שחצו. תראו איזה דברים מבטא עליו בלשונות כאלו נוראים, שהשיג את קרבת השם הנוראה והעצומה, שלא להאמין שהיה דבר כזה בעולם. ורבנו אריזל, שהוא ירד לעולם, הוא חיבר וגילה למעשה בין העולמות העליונים לעולמות התחתונים. שעד שהוא הגיע למעשה זה היה, בדיוק באותו זמן הזה נפסקה גם התקופה של הראשונים, זה בדיוק הזמן של הראשונים והאחרונים. תשובה השמש וזרח השמש, האור שלהם, העוצמה, ההתבוננות, המחשבה, הגילויים, הדברים שהיה סודות ו... גלגולי נשמות וחיות והנבראים שהיה יכול להלביש, לקרוא לנשמה, לאדם, להגיד לו שב, לקרוא לנשמה שלו ולדבר עם נשמתו, אחרי זה להחזיר, זה דברים שאין בהם דבר שאפשר לבאר ולהסביר. אז אומרים שהקשר שהיה לרבי חיים ויטל איתו היה כזאת אהבה נצחית, שהיה אחוז בו כל כך, שנפטר רבנו יצחק לוריה, הוא לא יכל לקבל את זה. והוא מנע מהם את הקבורה של האריזל. ועד כדי כך שהכניסו את רבנו אריזל, הוא משך אותו והוציא אותו בשביל שלא היו צריכים ממש להוציאו, בשביל שלא יהיה את הצער הזה. ככה היה הקשר שהייתה לו אהבה של רבנו יצחק לוריה, מרן אריזל, שתגן עלינו הזכות שלו. וזאת השם, שיהיה לנו ישועות, השפעות טובות, חיים טובים. חושבים שאנחנו קשורים לאריזל מצד ימין, מזרע קודשו של רבנו יצחק לוריה, שהזכות שלו שזה כל דבר טוב מידה, זה בוודאי רק הוא, לא שייך אליי שום דבר. רק אני כלום שבכלום ואינני שווה כלום ושום דבר מומן. הכל זה רק מדי זכות מאוצר מתנת חינם.